שלום, אני אלה, מורה לאומנות. אז אמרתי כבר בסרטון הקודם שעכשיו זה הפטריות, זה המוזה שלי עכשיו. ואז הנה, ציירתי פטריה, אבל לא יכולתי להתאפק רק בציור. יצירה הזאת, יש פה הפתעה שמשהו פתאום מתחבא פה. תראו איך זה הולך. מי יוצא שם? מה קורה שם? אתם רואים? אז הנה, נמלים מתחבאים מתחת העלים. הולכים לעניינים שלהם, כי זה סתיו, הם צריכים להתחבות. הנה, אולי גשם עוד מעט יגיע, אז הם הולכים, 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 ומתחבים. זהו, זה הנמלים. ועוד יש פה אחד גיבור, שזה גם בהפתעה פתאום יוצא ככה. הנה, כמו תיאטרון יש לנו עכשיו. הנה, יש פה חילזון, שהוא עכשיו פתאום מתיישב על הפטריה, הולך, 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 לאן הוא הולך? מעניין. אז הנה, הוא הולך על הפטריה הקטנה הזאת, ופה הוא יכול להתיישב, או יכול גם להתחבות. זה לפי רצונו ולפי רצון שלכם. הוא גם יכול קצת להתחבות, זה קצת קשה. הנה, עכשיו הוא מתחבא, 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 מתחבא. אז הנה, ברח. זה החילזון, זה הגיבור אחד, וזה הנמלים. עכשיו, זה השקף הזה, זה בעצם כזה דפים שקונים ומדפיסים עליהם, ואפשר להכין כמה כאלה רצועות, ואז אחר כך להשתמש בהם. כמובן, קודם כל ציור. אני אעשה ביחד אתכם ציור קצת יותר פשוט. אני לא אעשה כל כך הרבה פטריות. מספיק לנו פטריה אחת, וזהו. וכמובן כמה עלים, כדי שהנמלים יוכלו להתחבות מעלה, כאילו מתחת העלה. בואו נתחיל. אני מתחילה לצייר פטריה הגדולה, היפה, חצי עיגול, מלבן. אפשר מלבן קצת כזה מעוגל. ואולי אני אעשה שתי פטריות, לא את הארבע, זה קצת קשה. אז אני עושה, הנה ככה, הנה, ואז אני עושה מלבן. כפי שאמרתי לכם, זה בעצם פטריה ענקית הגדולה. אפשר עוד יותר חצי קטן, יותר קטן חצי עיגול, ואז עוד פטריה. הנה עכשיו עשיתי את זה. זה מה שאני צריכה. אפשר לעשות בצד כמה ענפים עם העלים, אפשר לא לעשות. ופה רציתי לצייר עלה שיהיה אפשרות להתחבות. אז פה אני מציירת עלה אחד, ככה. ואז פה נעשה עלה עוד אחד כזה, כן. ופה יהיה בכל מקום דשא. זה בעצם הכל מה שצריך. אני עכשיו מדגישה את זה שיהיה לכם יותר ברור מה. זה פטריה גדולה, אפשר לעגל, אמרתי לכם. אפשר לעגל. זה עלה אחד עם הקווים כמובן. זה עוד עלה, עלה שלכת כמובן, עלה שלכת, עלה סתיו, לא סתם, ואז פה יש לנו דשא, קו זיגזג, נסיים את הפטריה הזאת. עכשיו הנה פה אני מוסיפה עוד איזשהו ענף, שעוד כמה עלים יש עליו, הנה בבקשה, וממשיכה את הדשא. עכשיו, אפשר לצייר את כל הסימני סתיו. אפשר כמובן לצייר עננים, אפשר כמובן לצייר גשם, אפשר ציפורים, זה כבר כל אחד. כי הפטריות הן בעצם גם סוג של סימן של הסתיו, כי רק מתי שיש גשמים פטריות, אנחנו יכולים לראות את הפטריות ביערות. עכשיו אני צריכה לצבוע, אבל אני אצבע קצת ככה במהירות, כי אני לא רוצה יותר מדי זמן. עכשיו, אני ממש מאפשרת לכם לצבוע בצורה דמיונית, לא חייבים לעשות משהו ממש מציאותי, ואני מהר מהר, זה אפשר תמיד לצבוע בצבעי פנדה. הנה עכשיו אני עושה שכבה, לא יכולה לתפק, אני עדיין עושה צביעה נכונה או מריחה. אין, כאילו, זה מה שיש, מה אני אעשה? או אני מורחת, שזה גם יותר מהר וגם יפה. עכשיו, זה בעצם כאילו כובע של פטריות. הנה ככה, גם זה אדום אני נעשה. למרות שזה יכול להיות גם חום. כי זה, אם אין מנקודות לבנות, את הסוג של פטריות אפשר
הם לא רעילים, אפשר לאכול אותם. אבל אני חושבת שזה קצת נדיר לפגוש את הפטריה כזאת, אבל אני לא יודעת. לא הייתה לי פה חוויה עם הפטריות המון. שפיקנים ראיתי זה. עכשיו רגל, רגל אפשר בצבע אפרסק, או בצבע חרדל, או בצבע אפור, או בצבע ורוד אפילו. אמרתי לכם שזה יכול להיות גם קצת דמיוני. הנה צבעתי זה בוורוד, גם זה בוורוד. עכשיו הנה צבעתי. כשאני מורחת, תראו, זה ממש יפה יוצא. הצבע המקורי, סוג של טבעי כזה, הנה. כשמורחים זה יוצא יפה. עכשיו, דשא ועלי שלכת. עכשיו, אז עלי שלכת בואו נעשה בכתום וצהוב, לערבב. הנה קצת, שכבה ראשונית זה כתום. שכבה שנית אני אעשה צהוב ואז אני אערבב. ככה זה יותר יפה. וגם די מהר. הנה, עכשיו השכבה הבאה זה צהוב. קצת קשקשתי בכתום ואז עכשיו אני חזק עוברת בצהוב. אז יוצא לי ממש ממש עלי סתיו כמו שצריך. הנה ככה. גם פה. ועכשיו אני צריכה קצת דשא ורקע. עכשיו, אפשר לעשות רקע בצבע תכלת, אפשר גם באפור, איך שיותר קל לכם. כי יש לנו עוד להכין, זה כרגע אנחנו עושים רק רקע ליצירה, נכון? כי יש לנו עוד כמה דברים שצריכים לזוז פה, כי זה לא יצירה סטטי. זה הרקע, שזה בעצם סטטי. הנה, עכשיו אני קצת רוצה למרוח. שיותר אוויר כזה יהיה. הנה, עננים השארתי בצבע לבן, למרות שאפשר אפור, אבל תעשו באפור, תבחרו מה שבא לכם, אתם יכולים לעשות. הנה, שמרחתי, זה הרבה יותר אווירי ומקצועי ויפה. עכשיו, אני קצת ממהרת, אז אתם תשקיעו כמו שצריך. נו, אפור, בסדר, הנה, עשיתי אפור. עשיתי עננים בצבע אפור, שאפשר לצפות בגשם. הנה, בבקשה. עשיתי עננים בצבע אפור. עכשיו פה דשא. דשא זה גם, אם זה סתיו, אז אנחנו לא יכולים להשתמש רק בצבע ירוק. אנחנו צריכים ירוק לערבב קצת עם צבע חרדל, עם צבע חול. אז אני עוד פעם, אני מקשקשת קצת בירוק. הנה, ואז אני עכשיו מוסיפה צבע חול, צבע חרדל. שדווקא לפעמים ילדים משום מה אומרים שזה צבע זהב, שזה גם יכול להיות. עכשיו, הנה עשיתי גם חרדל. מערכתי את זה כדי שזה יהיה צבע מעורבב מקורי. עכשיו חשוב מאוד לעשות קצת הצללות. מה זה פה? צריכה להיות קצת צל וגם צל מתחת העלה. הנה שזה יותר, הנה צל פה, צל פה. פה צריך גם צל קצת. קצת אני אעשה בשחור ככה. הנה פה צל. יש שם עומק, נכון? הנה, אז עשיתי קצת צל פה. עכשיו, הנה, סיימתי. סיימתי את הרקע. עכשיו אני צריכה לחשוב איך אני עושה את הנמלים האלה. ואמרתי לכם שאנחנו צריכים שקף. שקף זה דף מיוחד. וכדי שאתם תראו את השקף הזה, לא יודעת, אני כנראה על השחור כמעט לא רואים, אז גם אני לא אראה. אז אני אקח ככה צבע לבן, שאולי יותר טוב רואים. אז על השקף אפשר לצייר רק בלורד, רק באיזה, בטוש לא מחיק. עכשיו, אבל יש לי פתרון. אם אתם פתאום טעיתם, נגיד, לא יודע, ציירתם לא נכון משהו, הנה, איך מציירים את הנמלים? אז שתי עיגולים גדולים, רגליים. עיגול גדול, עיגול קטן, רגליים. כמובן, אנחנו לא עושים ציור מדויק, אנחנו לא עושים מציאותי, אנחנו קצת... כאילו מדמיינים קצת, הנה ככה, קטן, ראש, מחושים, כמו קרניים זה נראה, ואז שלוש רגליים, כי יש שש ויש עוד כמה. עכשיו, אם פתאום אתם רואים שטעיתם משהו, הנה, לא יצא לכם, אתם פשוט לוקחים טוש של הלוח, ופשוט מוחקים את זה. עכשיו, נעלם לי טוש של לוח, הנה, בבקשה. הנה, אתם פשוט לוקחים, מקשקשים עליו, על הטעות שלכם, ועם המגבון, או אפילו אפשר עם הנייר. מוחקים הכל. הנה, ככה, אפשר להמשיך עוד פעם. עכשיו. אז זה אומר שלא כזה נורא, על השקף אפשר לטעות, אפשר לצייר, ואז לשפר אם משהו לא יצא לנו. הנה, עשיתי נמלים שהולכים להתחבות, הביתה או לעבודה,
מה הם אוהבים לעשות. הנה, זהו, סיימתי. עכשיו, זה אמור להיות פה, תחת. מתחת העלה עד מתחת העלה השני. ופה אני צריכה לעשות חילזון. אז חילזון לא כזה גדול. הנה, בערך כזה. אז בואו נצייר חילזון. זה כרגע אני שמה בצד. זה, ועכשיו אני מציירת חילזון. לא גדול, לא כזה גדול. ככה, מספיק. נכון? עם הקרניים. חילזון. עם הזנב. אולי קצת עוד להוסיף. אז אנחנו גם עושים אותו קצת דמיוני. בא לכם עיניים ופרצוף אפשר. אפשר גם לא. נעשה אותו בצבע בולט, נגיד בצבע, נו, כתום חלש כזה. שיהיה כתום חלש וורוד. עשיתי. עכשיו, אם קשה לגזור, אתם לא חייבים לגזור מדויק. אפשר לגזור וערך, שזה גם מקובל ובסדר גמור. נגיד, זה אי אפשר לגזור את המחושים, לא קרניים, מחושים, כן? הנה, עכשיו. ואנחנו צריכים עוד פס אחד. אנחנו פשוט שמים את זה מאחורה, הנה עליה הסל השחור, ושמים חתיכה של סלוטייפ. בואו נראה, הנה הכנתי פה, הנה מדביקים ככה. הנה בבקשה, עכשיו הוא יכול לזוז, דין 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 דין, הוא יכול לזוז. עכשיו אנחנו צריכים להכין איפה הם צריכים לזוז. אז דיברנו על זה ש... מתחת עלה ומתחת עלה. מעלה זה עוד פעם מתחת עלה. אז עכשיו אנחנו נעשה חור. אני באמת שם ביצירה עשיתי עם הסכין יפני, שזה אסור. אבל אנחנו נעשה קצת כזה ככה. נעשה חריץ, קיפלנו, נעשה חריץ ונעשה ככה גזירה לצד אחד, לצד שני. אותו דבר פה. נעשה חריץ. קצת כימטנו את היצירה שלנו, לא נורא. ואז עכשיו פשוט אפשר להכניס מספריים ואז לעשות למעלה ולמטה. בואו נראה זה מספיק או לא. עכשיו מכניסים אותם, הנמלים שלנו. זה בסדר גמור. הנה בואו נמשיך, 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 נמשיך. והנה גם זה בסדר גמור. אז עכשיו הנמלים שלנו יכולים לעבור מעלה. מתחת העלה השני, ממתחת העלה הראשון למתחת העלה השני, הנה ככה, יכולים לזוז. עכשיו לעשות גם דרך לגיבור החילזון שלנו, שהוא יוכל לעבור. אז עוד פעם, אנחנו קצת פה בקו עושים קיפול, וממש ממש חור קטן, ושלא לפגוע ביצירה יותר מדי. ואז עכשיו יש לנו אפשרות להכניס מספריים, שניונת, יש לנו אפשרות להכניס מספריים, נכון? כן, הנה, ואז אני עושה בעצם מסלול איך החילזון, שזה גם שבלול יכול להיות, אז הוא יכול לזוז גם לצד אחד, גם לצד שני. מספיק, אז עכשיו בואו נבדוק איך הוא יכול לזוז. הנה, אז הוא יכול לזוז ככה, הוא יכול לזוז, הוא יכול, מה מפריע לנו? בואו נראה. מה יגיד? כלום, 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 כלום. הוא הולך, הולך, הולך. הנה, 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 הנה. הנה, הוא הולך וממשיך ללכת. מה יש לנו פה שם? כן, בוא נבדוק. נו, הלבן הזה אנחנו אומרים. הנה. שנייה. מה נותן? מה לא נותן לנו? בוא נבדוק. ככה. בגלל הפה שזה יש פה גזירות כאלה, הבנתי עכשיו. אז צריך להיזהר, הבנתם? פתאום זה עוצר בגלל שגזרתי קצת עם... דרך אגב, במקום, אפשר לעשות, אפשר להשתמש במקל ארטיק, במקום הטפס משקופית, אז החילזון שלנו יכול גם לחזור אחורה, ובסך הכל הוא יכול גם להתחבות. והנמלים עושים רוורס, וקדימה. אז הנה, פה מאחור יש לנו רוורס וקדימה. זהו, סיימתי. זאת היצירה קצת קשה, אבל זה בעצם יצירה שאפשר לשחק בה. הנה, זאת היצירה שמאפשרת לנו לשחק.
ראיתם, נכון? סיימתי. וזה, ככה זה לא כל כך מעניין. מעניין מתי שאנחנו יכולים להזיז את הדברים של הגיבורים של הציור שלנו. אז כפי שאמרתי לכם, אנחנו צריכים קצת מיוחד משהו, את הפס השקוף הזה, של לצייר עליו נמלים, וגם פס כדי שלצייר את החילזון. הנה, עוד פעם, אפשר לשחק עם החברים, זה הנמלים עוברים, אפשר לספור כמה נמלים עוברים, מתחבים וממשיכים. וגם את החילזון שלנו הוא יכול בעצם ללכת, להסתובב ולהתחבות מאיתנו. אופס, נעלם. זה עשיתי ביחד אתכם. הנה, זה הגיבור של החילזון. הנה הוא פה, גם יכול להסתובב. וזה נמלים שפשוט מתחבים מאחור. אני יכולה לעשות ממש הצגה. הנה, הם חוזרים. דרך אגב, אפשר להפוך את זה, והם יכולים לחזור לכיוון האחורי. ככה. כי זה, רואים משתי צדדים. אז אפשר לשחק באמת עם היצירה. אני מקווה שהיה לכם כיף, ואני מקווה שנהנתם. בבקשה, תכתבו לי רעיונות חדשים, תכתבו לי גם מה דעתכם על מה שאני ממציאה, מה היצירות, ושתפו את הסרטונים שלי, שימו לי לייק, נתראה בסרטון הבא, להתראות.